בפעם הקודמת הארכנו בדיבור, לא מספיק הארכנו, על יצחק אבינו שחוזר מן העקדה לבד. אברהם חוזר עם הנערים והוא חוזר לבד ונפרדים דרכיהם, ונפרדים דרכיהם. ואני רוצה שתי נקודות שאני לא בטוח שדיברתי פעם קודמת. דיברנו על זה שאצל יצחק ותיכנה עיניו מראות, זה אבנזר מהראייה הוודאית. יצחק חופר את הבארות שחפר אברהם. אני רוצה להסביר. יש דור שפורץ קדימה, יש דור שמעמיק. הקשבה זה דבר שיסודו העמקה. חופר את הבארות שאברהם חופר. יצחק יוצא לסוח בשדה, בעת ערב, בזמן שהשמיים מתקפים, יש לנו אופק בין הארץ ובין השמיים, ויש נעלם מה שעומד מאחורי זה. יצחק לא רואה את רבקה, רבקה רואה אותו מתקסה בסעיף. ברור שהעולם של יצחק הוא עולם של שיח, התבוננות והקשבה מאוד עמוקה. אני רוצה להוסיף עוד שתי נקודות. נקודה אחת ביחס לתפילה. אברהם אבינו כמעט ולא מתפלל. לאברהם אבינו אין ילד. יש לו אישה עקרה. יצחק, שרבקה עקרה, מה הוא עושה? ויתר יצחק לנוכח אשתו כי עקרה היא. ותר רבקה אשתו. למה אברהם אבינו לא מתפלל? הזוהר הקדוש שואל את זה. וזה סוג שאלות שהגיע הזמן שאנחנו נדע. שלומדים תורה. לימוד תורה זה לא לשאול רק מה כתוב, אלא לשאול גם מה לא כתוב. כל הלכות תפילה לומדים ממי? ממי לומדים כל הלכות תפילה? חנה. על מה חנה התפללה? חנה הייתה עקרה, וחנה מתפללת. זה חידוש גדול שהיא מתפללת על עצמה. זה דבר מאוד גדול, אבל עיקר דיני תפילה לומדים מזה שבן אדם מתפלל הקדוש ברוך הוא על זרע. יצחק מתפלל על זרע. ולמה אברהם אבינו לא מתפלל? זאת שאלה מאוד גדולה. מה, למה אברהם לא מתפלל? הוא רואה את אשתו הקרה, למה הוא לא מתפלל? אני חושב שתמון פה תמונה פה נקודה מאוד יסודית, ואני רוצה להשוות את זה לחיים של תקופת תקומת המדינה ועשרות השנים הראשונות של ילדותי בניגוד לעולם של היום. אני אינני זוכר עשרות תפילה בילדותי. לא התפלל. מה זה לא התפלל? תקתקו שלוש תפילות בתור יקי בשביל זה ריפוי בסוג טוב לפנסיונרים. אתם יודעים שצריך מילים כסדרה, מוספים כרחתם, זה עשור. אבל אתן דוגמה. אני זוכר שהייתי בכיתה ד' לפני מלחמת ששת הימים, כל היישוב היהודי בארץ היה בחרדה נוראה. כאשר נאצר סגר את מצרי טיראן ואימו מלחמה, ומדינת ישראל לא הייתה עוד הרבה שנים, היה סכנה קיומית, לדעוק המשמעות. אני זוכר את ההרגשה ואת האווירה שהייתה באותה תקופה. אני לא זוכר עשרות תפילה. לא זוכר עשרות תפילה, מקסימום הולכים לכמה מקובלים שעשו כמה, אני לא יודע מה. לא זוכר עשרות תפילה. היום, אצלנו, לא אצלנו פה, אצלנו בכל המרחב, קורה משהו ישר, תפילה בכותל, עצרת תפילה פה, עצרת תפילה שם, בגוש קטיף,
התפללו, כאשר בכלל לא ברור לי על מה התפללו. כאשר בני אדם מחליטים לעשות משהו, אז מה אתה מתפלל? אתה צריך לפעול בחברה. לי לא ברור אם התפילה בגוש קטיף בכלל הייתה בעלת ערך. כי מה יש להתפלל על דבר שאתה עושה? אני לא מבין. יש, העם מחליט משהו, אז התפילה פה לא בדיוק, אבל... אבל איפה עם דם ככלי של העם? נגד עם. ואתה צריך לחנך. אבל לא משנה, נעזור כרגע. יש קטין אומרים שזה לא העם, זה המחדל של אריאל שרון. המחדל של גולפת של העם. תראה, היה שם הרבה מאוד דברים. אני אגיד לך דבר חביב. אני, שהעבירו את הקברים מגוש קטיף, היה לוויה בקר המשביר בירושלים. את כל האנשים שהעבירו אותם. ואני הרגשתי צורך ללכת. א', אני אגיד לכם, הייתי מזועזע דמקי נשמתי, שבכיכר המשביר, שזה מקום מרכזי בירושלים, לא הגיע חרדי אחד הלוויה. אני באותו יום הייתי צריך לסדר חופה, לא יכולתי להישאר כל הזמן, ואמרתי, אני כן יהיה, הייתי, והלכתי. אני מתחיל ללכת, אני רואה באחד מבתי הקפה, יושב שם אחד מהיתומים שאבא שלו נרצח בכפר עציון בתש"ח. אני משתגע לגמרי, אני מבין את זה, אני אומר, יש לבד, זה יושב עם בית קפה, אבל אני שומר את רוגבים, ממשיך ללכת לרכב, ואז רואה איזה תלמיד שלמד בישיבה, יושב בית קפה. עכשיו כבר לא יכולתי, מסכן, הוא חטף ממני, מה זה חטף ממני? איך, זה ריבונו של עולם. אבל נעזוב את הרגע. העולם שלנו מלא תפילות של צרה. זה דבר נפלא, למה שהייתי ילד לא התפלל? למה? היה משהו אחר לעשות. מה? אבל היה משהו אחר לעשות, והיום אין משהו לעשות. לא? אני חושב שאתה צודק, אבל לא בהגדרה שלך. אז התודעה של בני האדם הייתה, אנחנו עושים, אנחנו מנווטים, כמו שרבין אמר, אני נווט, אני אעשה, ומה שאני להתפנן צריך פה. בעולם שלנו, אחד הביטויים שמה האדם יודע, שהוא מוגבל ביכולתו. ויש לו נכונות להתפלל. אתה אומר שקטיף אבל גם? מה? ואולי זה גם יחד נעשה. כן, אני אומר שבגוש קטיף מה שנעשה, נעשה על ידי החברה. והתפילה צריכה להיות תפילה לא פשוטה. אני לא אומר שלא צריך להתפלל, אני לא זה מה שקרה. אני אומר, זה מאוד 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 לא פשוט. אבל היום מתפללים. אני, שיש איזה, היה אסון, הרב סיוון שהשם ישלח לו רפואה שלמה, היה... היה לו בהתחלה בכביש היה לו דום לב, שעה שלמה לא החזירו לו את הנשימה. אחרי שעה הצליחו, נסעתי לבית חולים, שוב הפסיד. והבנתי שהמסע מסוכן, הודעתי ב... לא היה וואטסאפ אז. הודעתי עוד רבע שעה תפילה בכותל. עשרות, 12 בלילה. בבוקר, בעצם בבוקר, שוב הפסיקים שוב. הודעתי לכל התושבים ביישוב לבוא להתפלל. יישוב שלם, יום שישי, בית כנסת מלא, אני עומד על הסטנדר עם פלאפון עם בית חולים, למעלה משעתיים מתפללים עד שהוא יתייחס. תופעה מרשימה. זה לא קשור אליי. תאמינו לי, לפני 40 שנה אף רב לא עשה את זה וגם אם היה עושה אף חבר הבא. זה לא היה אווירה. זה לא אווירה של תפילה, למה? כי אנשים חשבו שהכל מלא יותר. אברהם אבינו זה איש של ראייה, עשייה, קורא בשם השם, זה המציאות של אותו דיולוג שעושה את הכל. כתוב, אצל אבי מלך, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אברהם אבינו נביא, הוא יתפלל בעדך. הוא יתפלל בעד השני, כן, כי הוא מנווה את העולם. אדם יתפלל על עצמו, יצחק נמצא בעולם אחר. יצחק שהיה על המזבח, והוא יודע שבא מלאך השם מן השמיים ולשודד את המערכות. אומר אברהם, אברהם, אל תשלח ידך אל הנער ואל תעש לו מאומה. יצחק, יש אצלו בעולמו מקום לתפילה. ולכן יצחק מתפלל, ואברהם כמעט ולא מתפלל.
הוא מתפלל, הוא מתמקח על סדום, לשון פלילים, לשון פילול. חז"ל, חז"ל אומרים, אברהם אבינו תיקן תפילת שחרית, זה מצד מפגש, מסוג אחר. אבל אותה תפילה של הרמב"ן, שזה אה, היא מצויה אצל יצחק, ואותה תפילה איננה מצויה אצל אברהם. עכשיו יש לי עוד שאלה, בואו ניכנס רגע לנעליים של יצחק אבינו. אם אנחנו היינו יצחק אבינו, והיו מרמים אותנו, והיינו מגלים שרצינו לברך את עשיו, ויעקב התחפש, וברכנו את יעקב. ובואו רגע ננסה לחשוב שאנחנו לא יודעים את סיפור התורה. מה הייתה צריכה להיות התגובה של יצחק על זה? הרי זה נורא. מה הייתה צריכה להיות התגובה שלו? אני רוצה לשים את פי, אבל נכון. יכול להיות שם קלל את יעקב. לפחות הוא, במישור הפרטי, היה משתגע. כלומר, הוא... ותראו איזה ניחותא, מה אומר לנו יצחק? מי הוא זה? ומה הסוף? אנחנו אומרים, וואלה, איזה זרימה. מה זה, זה מרשים, אנחנו מכירים את התורה, אנחנו לא שמים לב איזה... זה דבר הזוי. מרמים אותו בכזה דבר, הוא מתכנן, הוא מברך, גם ברוך יהיה. איך הוא עושה את זה? לדעתי יש דבר מאוד פשוט. יצחק יודע שלא האדם בלבד מנהיג את העולם. זאת אומרת, אם ההשגחה האלוקית כנראה הובילה את זה, לא רק אני, הוא לא מתרגש מזה שהעולם לא מתנהל על פי החליל שלו. סבתא שלי, זכרונה לברכה, שהייתה אישה פתחית מאוד, אמרה כמה אנשים שהם חושבים שכל העולם צריך להתנגן לפי החליל שלהם. והקדוש ברוך הוא יושב בשמיים וצוחק. וזה לא ככה, העולם לא יכול להתנהג לפי החליל שלך. יצחק, שירד מהמזרח, הוא מבין את זה. ויש לו קבלה עמוקה שלא רק הוא מנהיג את העולם. זה ההבדל בין השמיעה לבין הראייה. זה יצחק אביך, דבר מדהים. עכשיו, עד כאן כתוב בצורה די יפה וחוברת ראייה ועירה שטעונה שריפה. למה? כי אין את יעקב. אני רוצה להסביר מה הבעיה. ברור לי בעליל שיצחק הוא בחירה הזאת. כמו פעם אחרת אדבר על זה, הגמרא אומרת את זה, שלעתיד לבוא יבוא הקדוש ברוך הוא ויבקש מהאבות ללמד זכות על ישראל, להגיד לו בני החטוף, אברהם אומר ימותו, הוא אומר לא בזקנים אצלם, איך לדר ליעקב שאלו שר גידול בנים, גם אומר ימותו. הוא בא ליצחק, אומר לו יצחק אבינו, על מה אתה מתמקח? כמה אדם חי? 20 שנה אתה לא מאמין שכמה נשאר? 50 שנה. יש לילות, יש אכילה, יש שתייה, כמה נשאר? אתה לא מוכן? בוא נעשה הסכם, חצי עליי, חצי עליך. אתה לא רוצה הכל עליי, כבר מסע אותי את עצמי הקדושת שלי. יצחק אבינו, צריך להעמיק בגמרא הזאת במסכת שבת, אני כרגע לא אעמיק. אבל יצחק אבינו, הוא באמת הגיע לעומק, רק לכאורה לא כתוב עליו כלום, אבל מה שלא כתוב זה יש כזה עומק, חופר את הבארות שחופר אביו, הוא מתפלל, הוא יוצא לשוח בשדה, זה מדהים, זה דמות ממש שהיינו רוצים. אבל מה הבעיה של הדמות של יצחק? יצחק דמות של שמיעה, של הקשבה, היא במידה מסוימת לא מצליחה לפעול בעולם. האדם האקטיבי פועל, הרואה פועל, האידיאולוג פועל, ושמגיע זה יש לזה המון הפנמה, אבל המון פסיביות. אני תכננתי, אמרתי לכם, שנה אחת לפני תקיעות, להעביר שיחת התעוררות שהגיע הזמן שנגדל מנהיגים משורש נשמתו של יצחק מספירת הגבור. זה התוכנית שלי. ומכיוון שבדרך כלל בראש השנה אני נותן לרב בני לתת שיחה ביום הראשון, כשאנחנו מבקש ממני, וביום הראשון באמצע התקיעות הבנתי שטעיתי. ומזה נולד הכסף כל זמן. ומה הבנתי שטעיתי? שבאמת אי אפשר להישאר
רק עם העולם שלך. אמרתי לכם, היו בדורות האחרונים כמה דמויות גדולי עולם. האדמו"ר האמצעי, אין לי ספק שתורותיו עמוקות יותר מכל האדמו"רים. אין שני לו. והוא תובע התפעלות של הערת תורה היחידה בנשמה. האדמו"ר הזקן תיאר אותו שהוא יותר ממנו, אבל האדמו"ר האמצעי לא היה חסיד. בדורות האחרונים לרב קוק היה תלמיד ענק שכתב את הפילוסופיה הכי רלוונטית והכי מודרנית, הרב הנזיר, ו... אני לא יודע מי מתייחס אליו חוץ ממני כמעט. השפעה מאוד דלה. לצערי הרב, אף על פי שאני חושב שהוא... למה? כי מי שיש לו רק את זה, זה מצורת. ולא סתם יש את יעקב. חוץ משפטה. לא סתם יש את יעקב. שיעקב הוא סינתזה עמוקה מאוד בין אברהם ליצחק. לולא אלוהי אברהם ופחד יצחק היליס. יעקב אבינו זה חיבור של שניהם, ולכן רק הוא יכול לבנות את עם ישראל, ורק הוא יכול להגיע למתן תורה בשביל עם ישראל. אברהם לבד לא יכול, ויצחק לבד לא יכול, ורק יעקב שמחבר את שניהם הוא יכול. ולכן יעקב נאמר, ראיתי אלוהים פנים בפנים, כמו משה רבינו. בזוהר הקדוש כתוב ששניים ראו באספקלריה המהירה, יעקב ומשה. משה מלגב ויעקב מלבר. למה הזוהר משווה בין יעקב למשה? כי מיעקב יש את עם ישראל שהוא מקבל תורה, שהוא צריך סוד עמוק של פנים בפנים. ואין מציאות של פנים בפנים בלי השילוב של אברהם ויצחק. כן. אם נמצאים רק בזה, באמת יצחק נכנס. הפעילות שלו בעולם יש פה סירוס, ואני אגיד, יצחק לא, לא אמרתי, אני חושב שיש פה חשיבות מאוד גדולה בהשתלשלות, לא סתם שיש, זה ואני אסביר מיד את השפחה, אני אענה לך. כן. היה פה מה שאתה נכון. נכון. בעולם טכנולוגי של היום אנשים חושבים שהכוח יותר אצלם דווקא היום יותר מתפללים, אז אולי אצל אברהם אבינו כן שייך למקום הזה שממנו יצא עם ישראל. לא דווקא מהשילוב. לא. עובדה שמאברהם אבינו לא יצא, זה לא בכדי. אבל אני רוצה להסביר את זה יותר. ובשביל להסביר את זה יותר, כולנו יודעים שאברהם אבינו שייך לספירת החסד ויצחק לספירת הגבורה. חסד זה שפע, כמו מים שיורדים מלמעלה למטה. גבורה זה אש שעולה מלמטה למטה. רגע, מה ההבדל בין שפע של חסד לגבורה? החסד מתחיל מהאינסוף ומגיע לאן? והגבורה מתחילה מהסוף, ולאן היא מגיעה? לאינסוף. הבנתם? אבל, מהו יעקב? יעקב הוא שילוב ביניהם. אבל אני רוצה להתעסק בעניין השילוב, וזה דבר שאני אומר הרבה פעמים, והוא מאוד מאוד חשוב להגיד אותו. מה הבעיה בשילוב? מה הבעיה? הרי זאת הפילוסופיה של כל התנועה הציונית הדתית, נכון? זה למעשה השילוב בין כל הדברים. ספירת התפארת, מה הבעיה של זה? הרבה פעמים, זה לא גם זה וגם זה, אלא מה זה? לא זה ולא זה, זה מין פשרנות, איך אמר, כל ספירת סוסים הולכים באמצע. אם לדוגמה, ניקח את החברה החרדית, מעבר לביקורתיות, יש בה המון עוצמה. למה יש בה המון עוצמה? כי מה היא עושה?
מצטמצמת. אנחנו יודעים שבפיזיקה הלחץ זה פונקציה הפוכה של השטח. כלומר, אם אני אקח צינור דק, יהיה לי סילון מים. אקח סילון רחב, מה יקרה? לא יהיה סילון מים. בשביל להגיע לסוד יורק כחץ, מה צריך? סוד הצמצום. גם בברית יש את הסוד יורק כחץ. בשביל להגיע ללחץ, אתה צריך מה? אתם יודעים שהכאב של גברת מגונדרת, הלחץ שלו הוא יותר מטנק. כי הלחץ זה פונקציה הפוכה של השטח. זה דבר פשוט. אני פעם הייתי בבית חולים, הגיעה לשם איזו אישה מחתונה, שהרגל שלה התרסקה לגמרי מזרחת שדרכה עליה. ולכן השאלה, האם ניתן לשלב בין דברים, או שהשילוב הזה הוא פשרנות. הלל פייקלין בספרו על גבול שני עולמות, אומר משהו מאוד מאוד יפה. הוא אומר כך, אם ניקח את האהבה עד הסוף, ומה נפגע? בצניעות. אם ניקח את הצניעות עד הסוף, ומה נפגע? באהבה. אם ניקח באמצע, מה יקרה? לא זה ולא זה. זאת אומרת, מה צריך לעשות? לתפוס את החבל בשני קצותיו. אני חייב להגיד לכם, אני אמרתי לכם זה פעם, שאמר לי פעם תמיד בישיבה הרב, מקובל בעולם שאי אפשר לתפוס את החבל בשני קצותיו. ואתה כל הזמן אומר שצריך לתפוס את החבל בשני קצותיו. ואני אמרתי לה, אני לא שמתי לב שאני אומר את זה. ואז הקשבתי לכם באותו שבוע, והייתי שהוא צודק, שעשרות פעמים אמרתי את זה לתפוס את החבל בשני קצותיו. עברתי לבחור ואמרתי לו, א', אתה צודק, ב', אני מזדהים. כן, אני חושב שצריך לתפוס את החבל בשני קצותיו. איך יש מזה כל כך לגיטימי להגיד שאי אפשר לתפוס את החבל בשני קצותיו? מיד, מיד אני אעשה את החבל הזה. מיד אני אעשה את החבל הזה כאן. נכון. גם הוא ממשל. נכון. החבל הזה כאן. אבל אני רוצה לפרץ כי הדבר הזה הוא בנשמתנו ובנפשנו בצורה מאוד יסודית. כי קל מאוד להגיע לבינוניות שהיא לא זה ולא זה. קל מהגיע לבינוניות, איך אמר שבוע שלה מישהו, וגם חרבון הזכור לטוב, עושים גם וגם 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 וגם, זאת באמת שאלה מאוד גדולה, איך מגיעים לעוצמה? ואין ספק גם שכאשר רוצים להגיע לעוצמה, צריך גם לדעת להתרכז. ברור שאם אדם בישיבה לא יתרכז בצורה, הוא לא יגיע לכלום. לא, לא שאין לו פילוסופיה הזאת כלום. מצד שני, אם אני אקח את ישיבות ההסדר, אז מה הביקורת? אומרים, זה לא זה ולא זה. והביקורת. ואני פעם ביקשתי לעשות שינוי ישר מישיבות ההסדר. ולהוריד את ההי. ישיבות סדר. נראה לי משהו הרבה יותר עמוק, הרבה יותר אמיתי. לא הסדר, זה הסתדרות מכזה. חיניוק שמתחמק ולא עושה שום דבר. ברור ש... אני רוצה לבטא את זה כי הדבר הזה חשוב לפני שנמשיך על יעקב אבינו. הרמ"ק, שהוא מתאר את ההצלה של הספירות, ומעביר את זה לצבעים. ספירת החסד זה מים שיורדים מלמעלה למטה. איזה צבע זה? חול, מים בדרך כלל זה לא כחול. מים משתקפים, זה נהיה כחול, אבל מים כגורמים, איזה צבע זה? לבן, שקוף, לבן, נכון, אם יש. ספירת הגבורה זה אש, איזה צבע זה? אדום. ספירת התפארת זה סינתזה בין החסד והגבורה, איזה צבע זה? אדום ולבן. אדום ולבן ולא ורוד, ולא ורוד. ועל זה הוא כותב בפרדס, דודי פח ואדום. נכון, אמרתי, זה כאן אני אגיד את זה עוד הרבה פעמים, כי אני לא חושב את זה ויקרא להם. הוא אומר הרמ"ק בפרדס, כך הוא כותב, בשעל ח' פרק י"ז, המידה השלישית מששת ימי בראשית היא הנקראת תפארת, ושמה מעיד עליה כי כל הפאר והדר הוא נשמע מן המידה הזאת, וכן הוא כי הדר והיופי הוא הרצבת האדום והלובן, כמפורסם, ולכן נאמר דודי צח ואדום. עכשיו, זה לא פשוט להגיע באמת לאחדות ההפכים בלי פשרנות. הפשרנות היא דבר נורא. אני מאוד מזדהה עם הקוצקר שאמר, סוסים הולכים באמצע.
השאלה אם אנחנו מביאים את דרך שתופסים את החבל בשני קצותיו, או שאנחנו באמת רדודים. עכשיו, בואו נשאל את עצמנו למה לא להתקמצם ושיהיה עוצמה. אני אגיד לכם למה. יש לי שאלה אליכם. פה ביישוב אין לחץ במים. יש לי רעיון אדיר. יש לי לחץ, הצינור שמוריד את המים, מגדל המים, הוא צינור עם כמה צול. בואו נפרק אותו, נשים צינור דק, ועל ידי זה יהיה מים בבתים. יהיה מים או לא? מה? לא יהיה, למה לא יהיה? כי צינור דק הוא יותר לחץ, אבל צריך הרבה מים. זה לא סתם עניין של לחץ. בתורה יש תרי"ג מצוות. בתורה יש רמ"ח מצוות עשה ושס"ה מצוות לא תעשה. בגוף יש את כל האיברים. אם איבר אחד לא נמצא, אז כל הגוף לא שלם. שאל אותי פעם הרב מרדכי פירון, הוא היה הרב הראשי לצה"ל אחרי הרב גורן. אמר לי, אני לא מבין. איך אתה חושב, הוא אדם בעל השכלה אירופאית כזאת, איך אתה חושב שבישיבות הסדר יכולים לתת למדנים יותר מאשר בישיבת חבר? הרי אתם נמצאים גם בצבא. אני בעד בישיבות הסדר, אבל למה אתה חושב שיכולים לתת למדנים אותו דבר? אמרתי לו, תראה, אתה מתייחס לצורה כמו מתמטיקה. ואז ממילא זה פונקציה של זמן בלבד. אבל כתוב בבבלי, החסידים ראשונים שהיו שאם שעה אחת לפני התפילה, שעה אחת אחרי התפילה, ששעה אחת מתפללים, 9 שעות יוצא. אני לא רואה שזה הפשט, הכוונה זמן. אבל לא משנה, זה עדיין הרבה זמן. שואל הבבלי, תורתה ממתי נעשית? אומר הבבלי, כיוון שחסידים תורתה משתמרת. זאת התפיסה שלך. הכל פונקציה של זמן. ירושלמי אומר, כיוון שחסידים תורתם מתברכת. ממילא ברור לי שבחור ישיבת הסדר, בגלל שהוא פועל על פי רצון השם, הוא יהיה למדן יותר גדול מאשר בחור ישיבת חברון, אם הוא באמת ילמד טוב. אז הוא אומר לי, תזה מאוד מעניינת. איפה מסעת אותה? אני לא אשכח את זה. מה? אם הוא יישב הרבה שנים, הוא יהיה למדן יותר טוב. מי שרוצה להיות למדן בחמש שנים, לא כאן ולא בחברון יצא למדן. שיהיה לך ברור. בשביל להיות למדן, אתה צריך לשבת שלב א' 40 שנה. באמת. מה? לא הבנתי. אז אני אענה לך לך. כי אינני חושב שאתה 40 שנה צריך לשבת בכפייה. אני רוצה שישבו 40 שנה בסוד רבה ורעבים. הבנת איך זה כן? אינני רוצה שמישהו יישב פה בכפייה. אבל אם אתה שואל כן, אדם שעלה על התורה זה לא אומר שהוא יוצא תלמיד חכם פחות גדול. אם הוא רוצה לצאת תלמיד חכם בגלל שהוא למד שנתיים, שלוש, ארבע, מזה לא יוצאים תלמידי חכמים, מוריי ורבותיי. אבל האם זה ימנע ממנו להיות תלמיד חכם? זה אולי תירוץ דפוק לכל מיני מכשלים להגיד למה הם לא יוצאו תלמידי חכמים. מעבר לזה זה גורניש מתגורניש. הרב גוסמן אמר, אני בשואה בזבזתי יותר זמן ממה שבחורי ישיבות ההסדר נמצאים בצבא. כך הוא התבטא. והיה מגדולי הדור, מגדולי ראשי ישיבות הורי. לכן התירוץ הזה, כן, הוא יצא גם יותר למדן אם הוא יקיים תורה בשלמות. גם יותר למדן. לא רק יהודי יותר טוב. לא, חזקה, אני לא מקבל את זה. לא רק יהודי יותר טוב. רק הצעות, אבל אתה רואה שבשבת הזה זה עושה מקרה יותר מדי חכמים ביחס לחברון? כן. אני לא חושב שההפדיה, הרב אמנון, כנראה הם נערות, אני חושב שהם למדנים ברמה יותר נמוכה מאשר רם ממשלת חברון, כן? הם גדלו פה. תפסיקו עם הרגש נחיתות הזה, זה רגש נחיתות שהלבישו עליכם. כן, יש פה תלמידי חכמים גדולים מאוד, מפורש. ותירוצים במשטרה לכל מי שלא הצליח לגדול בגלל שהוא הלך לצבא. זה הרי קשקוש אחד גדול. פשוט קשקוש אחד גדול. עכשיו, יעקב אבינו, וזה מה שאני רוצה, יש בו שילוב של אברהם ושילוב של יצחק. אבל השילוב הזה הוא שילוב מאוד מאוד מעניין. תחילת הופעתו של יעקב אבינו בזירה מתחיל בעולם השמיעה. מנין לי? בואו נתבונן בפסוק
סוף פרשת תולדות. מופיע כך. ורבקה שומעת, בדבר יצחק אל עשיו בנו. וילך עשיו אשר לצוד ציד לריב, ורבקה אמרה אל יעקב בנה לאמור, הנה שמעתי, פעם שנייה את אביך מדבר אל עשיו אריך לאמור, אבי אל יצחק ועשה לי מצלים ואוכלה וברכה לפני עדיין לפני מותי. ואתה בני שמע בקולי, לאשר אנוכי מצווה אותך. אומנם אין לי ספק שהלכתית היה אסור לו לשמוע לרבקה, כי דברי הרב ודברי התלמיד, דברי מי שומעים, סוגיה וקידושים, וברור שהיה אסור לו לשמוע לרבקה, אבל אם אני מנסה לראות מהי תנועת הנפש של יעקב אבינו בהופעה שלו, הוא שומע לאמו, נכנעתות ואומרים. ואז אומר יעקב ורבקה אמו, הן עשיו אחי איש צעיר ואנוכי איש חלק, אולי ימושני והייתי בעיניו כמתעתע והבאתה עליי קללה ולא ברכה. ותאמר לו אמו עליי קללתך בניח שמע בקולי ולך קח לי. מה הוא עושה? שומע. העולם שלו זה שמיע. הוא פסיבי. אולי בצורה שאסור לו, אבל זה למעשה מה שהוא עושה. ואז הוא מגיע ליצחק, עושה את מה שהוא עושה, ובואו נראה מה קורה אחר כך. ואז ויסתום עשיו יעקב את יעקב על הברכה, אשר ברכו אביו ויאמר עשיו בליבו, יקרבו ימי אבל אביו והרגה את יעקב אחיו. היו גדל רבקה את דברי עשיו בנה הגדול, ותשלח ותקרא ליעקב בנה הקטן. ותאמר אליו, הנה עשיו אחיו ומתנחם לך להורגך, ואתה בני שמע בקולי. הוא יסמן, אבל יסמן מתוך שמיעה לאמו, שמע בקולי. וקום ברח לך אל לבן אחיך חרן, וישבת שם וכולי. ואז יש פה את האנשים. וברור שהעולם שלו הוא עולם חסיד. גם ביציאה של אומרת ישראל, ויפגע במקום ויעל אל שם. הוא יוצא מתוך שינה. הוא יוצא, הוא פוגע במקום. ויפגע במקום זה משהו שלא תלוי בו, ויעלם שם, והוא חולם. ומה יש בחלום? אני השם אלוהי אברהם אביך ולא יצחק אשר אשר לך את ננה והכל, והנה אנוכי עמך ושמרתיך בכל אשר תלך. ויקרא יעקב משנתו ויאמר, אכן יש אדוני במקום הזה ואנוכי לא ידעתי. ויירא ויאמר, של יעקב אבינו, מה יש לנו? יראה. מה נורא המקום הזה? אין זה כי אם בית אלוהים וזה שער השמיים. יעקב אבינו יש יראה, אם אצל אברהם אבינו בעקדה, הוא רואה ורק אחר כך נהפך. אתה ידעתי כי ירא אלוהים אתה. יעקב אבינו יש לו יראה מאוד גדולה. והוא נודר נדר, שזה איזשהו מעשה עצמי. אבל כשהוא מגיע לגלות, כל עולמו מתהפך לראייה באופן מוחלט. ועשה יעקב את רגליו ואלך ארצה בני קדם, ויער והנה באר בשדה. התורה מספרת קודם כל בהתחלה מה הוא קורא? הוא רואה באר בשדה, והנה שם שלושה עדרי צאן רובצים עליה, ונאספו שם כל העדרים וגלו את האבן מעל פי הבאר והשקו את הצאן. ויאמר להם יעקב, אחי נתן, ויאמר מחרן אנחנו. ויאמר להם, הידעתם את לבן בן נחור, אמרו ידענו, ויאמר להם, השלום, אמרו שלום. והנה רחל ביתו באה עם הצאן. מאיפה הוא יודע שזה רחל? ויאמר אין עוד היום גדול, ראית הספר מפני אספו הצאן הולכו ראו. הוא לא נוכל עד אשר יאספו כל העדרים וגלו את אבן מפי הבאר והשקינו את הצאן. עודנו מדבר עמם, ורחל באה עם הצאן אשר לאביה כי רואה היא. והיא כאשר ראה יעקב את רחל בת לבן אחי אמו ואת צאן לבן אחי אמו, ויגש יעקב ויגל את האבן, הוא רואה את רחל. סיפור היה צריך להיות שהוא לא יודע מי רחל. אם אני משווה את רבקה לרחל, אליעזר לא רואה את רבקה.
הוא לא יודע מי זאת רבקה, הוא לא יודע מי זאת הבת שאותה הוא צריך לקחת. הוא יוצר לו שם איזשהו תהליך בשביל לגלות את פנימיותה. יעקב אבינו, בניגוד לזה מה יעקב אבינו? מגיע, רואה, וזה יסתער בן, איזה אקטיביות, מה זה אם בארץ, כולו פסיבי, הולך אחרי אמו, פה בצורה מרשימה מאוד, הוא עושה... כן. שאלה גדולה, אני אענה על הנושא. שאלה טובה. שאלה מאוד טובה. בדיוק הבדל מסתכל לפעם, הוא המסתובב כאגבר. אברהם אבינו רואה את זה בארץ, נכון? הוא רוצה לצאת לחוץ אל הארץ. בארץ ישראל יש לו שמיעה ותכף זה למה קורה שהוא חוזר לארץ ישראל, שזה מאוד מעניין. אני מציע שנדון בזה בשלב ב' ובהשוואה ביניהם. אבל מה שאני מראה, אני חושב, זועק לשמיים. איך הוא רואה, מזיז, אקטיביות מדהימה, כוח הראייה. והיא כאשר ראה יעקב את רחל, רצון המלאכים, והיגש יעקב, והגש את האבן מעשי הבאר, והיה שכצון המלאכים עמו, וישק יעקב לרחל, אין לו גם מעצורים. אז הרמב"ן ממתק את זה, זה נשיקה על הראש, זה לא נשיקה. וניסה את קולו וייז. גם צריך לעסוק בבכי של יעקב אבינו. ויגד יעקב לרחל, כי אחי אביה הוא, וכי בן רבקה הוא, וצרף ותגד לאביה. ואז הוא רץ, אני לא רוצה לעשות בלבן עכשיו, שעה מאוחרת, וללבן שתי בנות, שם הגדולה לאה ושם הקטנה רחל, ועיני לאה רכות, ורחל הייתה יפת תואר ויפת מראה. בדומה למי? ולא בדומה? לרבקה שהיא טובת מראה. העולם פה הוא עולם שבנוי על עולם הראייה. ויעבוד יעקב אחרי 7 שנים, ובעיניו כימים אחדים באהבתו אותה. הראשון שאהב בתורה מי הוא? יצחק. אז מה ההבדל בין אהבת יעקב לאהבת יצחק? הבדל מאוד גדול. מה ההבדל? יעקב מתאהב קודם החתונה. יצחק מתאהב תוך כדי החיים. היו שני סוגי אהבות. אהבה של יעקב היא אהבה שבנויה על הראייה. אחרי זה, וירא אדוני כי שנואה לאה. ויפתח את רחמה ורחל הקרה. אתה לאה ותלת בן, ותקרא את שמו ראובן, כי אמרה ראה אדוני בעוני. גם אצל לאה יש את אותו עולם של ראייה. אמנם יש אחרי זה שמעון, שזה מלשון שמיעה. ותרא רחל כי לא ילדה. אנחנו רואים שאצל רחל, ותקנה רחל באחותה. ותאמר אבא לבנים, וכל זה קשור לעולם הראייה. איך ותר אלה כי עמדה מלדת, היא עושה שוב, יש ראייה גם בזה וגם בזה, ואיך יעקב אבינו מתעשר בצונו, על פי מה? על פי הראייה, מה הוא עושה? עם המעקדים, עם הניקודים, נכון? עם כל הדבר הזה, שכל זה קשור לראייה. זה קשור בהמשך גם כן, שמתעצם אצל יוסף. ואז הוא מרוויח, בשקטות המים, שהוא עושה. עכשיו, וירא יעקב את פני לבן, והנה עינינו עמו כתמול שלשום. הוא שומע את דברי בני לבן, אבל הוא רואה את פני לבן. ויאמר אדוני אל יעקב, שוב אל ארץ אבותיך ואימך. וישאר יעקב יקרא לרחל ולאה שדה. ואומר להם, רואה אנוכי את פני אביכן, כי איננו אליי כתמול שלשום, ואלוהי אבי היה עם אבי, ועשנה את דעתנה, כי בכל כוחי עבדתי את אביכן, וכולי. הוא מדבר פה על זה שהוא רואה, ואז זה אומר אליו, מלאך האלוהים בחלום, אמר הנה, ואומר, צנה עיניך וראה כל העתודים. הביטוי צנה עיניך וראה, למה הוא מקביל?
למה? לאברהם, אחרי שלוט בוחר את סדום, גם פה יש, שנה עיניך הוא רואה כל העתודים העולים על הצפון, עתודים לכודים וכבודים, כי ראיתי את כל אשר לבן עושה לך, נוכיח אל בטל וכו'. אבל מה הוא אומר לו? שנה עיניך. ואז יעקב אבינו עוזב ובורח אחרי כל עולם הראייה. ומכאן ואילך, כאשר הוא מגיע לארץ ישראל, פתאום זה עוד פעם מתהפך. עוד פעם מתהפך. וישלח יעקב מלאכים לפניו אל עשיו אחיו ארץ הסעיף לאדום, ועשיו אותם לאמור כה תמול אדוני לעשיו וכולי. ואז וירא יעקב מאוד וייסר לו. בגלות אין לו יראה, יש לו רק ראייה. חוזר לארץ ישראל, מה יש לארץ ישראל? ראייה. בעזרת השם, אני אמשיך בשבוע הבא לענות על השאלות של עודד ולהשאלות לאברהם ולדבר על המציאות של יעקב אבינו בארץ ישראל ולדבר על ההשוואה הזאת, ואז אנחנו נמשיך עם הנדרתם. בסדר?